הפעם לכבוד חנוכה נעשה את מצוות היום של חנוכה, כמו שאומרים השירים, טוב טוב סופגניות נאכל גם לרוב, ונכין סופגניות. כל סופגניה טובה מכילה כידוע קמח, סוכר, וטוב שיהיה הרבה סוכר שיהיה מתוק. והמצרך הכי בסיסי בסופגניה, שבלעדיה זה לא סופגניה, זה שמן. יש כאן כל מיני שמנים כדי שיהיה לנו סופגניות מאוד מאוד טובות. שמן זית מסוג אחד, שמן זית מסוג אחר. יש גם שמן זית למאור, למקרב לרצי טעם של חנוכיה בתוך הסופגניה. הבאתי אפילו שמן סומסום, בכבישה קרה, שזה אם נרצה סומסום בתוך הסופגניה. הסופגניות זה כמובן המרכיב הכי חשוב בחנוכה, כידוע, והדקה של החנוכיה זה המרכיב המשני, אבל בשניהם יש שמן. ובעצם נשאלת השאלה, מה זה חנוכה בעצם? למה השמן משחק תפקיד כל כך חשוב? והאם חנוכה זה חג של רק חנוכיות, שזה מבטא יותר את הניצחון הרוח של היהודים, רוח יהודית ניצחה את הרוח היוונית, או שזה גם חג של סופגניות, שאוכל במורשת, בתרבות הישראלית, מסמלת איזה ניצחון במלחמה? וכמו שיש איזה פתגם שמסבירים איתו כל חג, מישהו רצה להרוג אותנו, ניצחנו אותו, אז יאללה, בוא נאכל. אז מה זה בעצם חנוכה? חנוכה זה ניצחון של רוח? או חנוכה זה ניצחון של עם, שלא השמידו אותנו, שלא היה שואה בתקופה של היוונים? כשיש הבדלים בין עמים, יש שני דרכים לבטל את ההבדלים האלה. אם עם ישראל הוא עם מיוחד, עם נבחר, ויש לו התנגדות, עם שמתנגד לעם ישראל, יכול לבחור באחת משני דרכים. הוא יכול לנסות להשמיד את העם במלחמה, כמו שניסו הנאצים בשואה, וכמו שניסה המן, שבשביל זה אנחנו חוגגים את פורים. הוא יכול גם לחפש את הנקודה שמייחדת את העם, ואותה לבטל. חנוכה מכל החגים הוא החג של בו ניסו לבטל את הנקודה שמייחדת את העם, ולא רק נקודה של בחירה שהתחלה של העם. זה חג שמראה את ההבדל והמיוחדות של עם ישראל גם בחיים היומיומיים, לא רק שיצאנו ממצרים אלא גם ביומיום, יותר בתקופה של בית המקדש, אבל גם בתקופה שלנו. הייחודיות של עם ישראל זה היותו עם נבחר, עם שהקדוש ברוך הוא בחר בו לעם, עם שמקיים את התורה שמייחדת אותו, שמחזיקה אותנו כעם, שמקשרת בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. זה התורה, תורה זה קישור בינינו ובין הקדוש ברוך הוא, והמקדש זה עוד קישור. התורה זה משהו שמגיע מהשם אלינו, והמקדש והתפילה בימינו זה ממנו אל השם. באו היוונים ובחרו שתי נקודות אלה ועוד מצוות בודדות שהן חשובות מאוד ומאוד מהותיות לבחירה של עם ישראל: שבת, חודש, קידוש החודש ומילה. לא נרחיב עליהם כאן, אבל הם חיפשו נקודות שמאוד מהותיות, ואותם ניסו לבטל. כלומר, הם אמרו, בואו במקום עכשיו להילחם עם כל עם ישראל, בואו ננסה לבטל את המיוחדות שלהם, ננסה לבטל אותו מבפנים, וממילא לא יהיה עם ישראל, ממילא הוא יתבולל, לא נצטרך למלחמה, יש לנו טכניקה יותר טובה. במקום להילחם, נעשה את זה בדרכי שכנוע, בדרכי שלום, שלום מדומה. והם תרגמו את התורה ל-70 לשון, להראות, הנה, אתם לא עם נבחר, יש עוד עמים, כולם יכולים ללמוד תורה. תורה זה לא משהו שמייחדת את עם ישראל, זה סתם חוכמה, אוקיי, לכולם יש את זה. בבית מקדש, הם פרצו בו פרצות, ביטלו בו את העבודה, להראות, אתם מנסים להיות עם מיוחד, אתם מנסים להתקרב, להתעלות בדרך משלכם, דרך מיוחדת, אין לכם את הדרך הזאת, לא, נבטל לכם את זה. הם ניסו לבטל את הנקודה המיוחדת של עם ישראל, הנקודה התוך-תוכית, הפנימית, שסביבה כל עם ישראל צועל. זה כמו סביבון, שאם נחתוך לו את השפיץ הקטנצ'יק הזה של הסביבון, הדבר הקטנצ'יק הזה שבאמצע הסביבון, המרכז, הסביבון לא הסתובב. וזה מה שניסו היוונים לעשות. וכמובן, כשעם ישראל התנגד והיה מרד,
אז גם זה ממילא הוביל למלחמה. כי כשיש מאבק על הזהות, זה גם מוביל לפעמים למלחמה כוחנית. אז בעצם חנוכה זה חג שמשלב בין שניהם. זה חג שעיקרו סביב מלחמה רוחנית, אבל כמובן שהוא מתפשט ומקיף גם מלחמה עם כוחות, עם שריון, עם חיילים. חנוכה זה חג בעצם שמשלב בין השניים. זה לא חג של רק רוח, רק שמן למאור. לא, זה לא חג של רק חנוכיות. זה חג של גם קמח ושל סוכר. קמח טוב אפילו. זה חג שהוא סובב על סביב כל הקשר של עם ישראל, על סביב כל מה זה עם ישראל. כי כשמנסים לבטל את המהות של עם ישראל, את הנקודה של האור שמירה בעם ישראל, ממעלה, זה גם אומר שרוצים לבטל את כל עם ישראל כעם. כי עם שאין לו משהו שסביבו הוא סובב, ממעלה אין לו עם, ואין לו צבא, ואין לו ממשלה, כי אין שום דבר שמאחד. וזה בעצם העניין של השמן. השמן מבטא גם את הדבר הכי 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 פנימי. משהו שנמצא בזית, שצריך לסחוט את הזית, כי זה משהו שנמצא עמוק בפנים. זה נמצא גם בגרעין של הזית, וצריך לסחוט את זה, כי זה הנקודה הכי רוחנית, ומזה מדליקים אור, משהו רוחני. אבל זה גם מבטא את השומן של החיים. של החיים החיים, של החיים שאוכלים אותם. מאכל שמן וטוב, ולא מאכל רזה. טעם דה פעם סופגניה אפויה ולא מטוגנת. זה לא סופגניה. חנוכה זה הכל. זה גם זה וגם זה. כשהדגש אבל בחנוכה זה על השמן למאור. על האור. וממעלה מגיע השאר. אז כשמגיעים לחנוכה, זוכרים שהסופגניות הן טעימות. משמינות מאוד. הן לא העיקר של חנוכה, אבל הם חלק מאוד חשוב. בלי השמן למאור, בלי אותה נר של חנוכה, האש היהודית, לא היה לנו את כל השאר. לא היה לנו מלכות, לא היה לנו צבא, ולא היה קיום, גם פיזי, לעם ישראל. חנוכה שמח, ושנזכה להרבה הרבה אורות, שיגדילו סביבם, גם אורות ובניינים, וסופגניות טובות.